וואי, נמאס, פשוט מעצבן. בכל מקרה, אחי, אז אתה זוכר את הסרט, אתה זוכר את אמריקן היסטורי איקס שראינו? מה? את הסרט, נו, אמריקה איקס. נו. וואי, סרט טוב. אז נכון היה שם את הקטע עם הסקינד? איזה מהם? לא משנה איזה, אבל היה קטע שיש לו את הצצנה שהוא ילד קטן ויש לו שיער ארוך, ויש לו צצנה שהוא סקינד. אוקיי. וזה הרבה יותר יפה עליו הסקינד. כן, זה יותר יפה. זה הרבה יותר יפה, נכון? כן, זה נחמד. וואי, חכה שנייה, אני חייב לשתות משהו. הוא מתערב? עשיתי לו בעיניים. צודק. לפחות עכשיו אנחנו מוגנים. ראיתי את הקעקוע שלו ביוטיוב. חפש את הקעקוע. חפש. אין קעקועים. אין לו שום קעקוע. על מה אתה מדבר? צריך להיות, הוא חפש יותר טוב. זה לא הוא. חפש יותר טוב. זה לא הוא, אין לו קעקועים בשום מקום. זה חייב להיות הוא. זה חייב להיות הוא. יש רק 5 דרכים לגלות אם זהו. דרך אחת שאני יודע עליה, הוא פשוט צריך להסתכל על משהו חי וזה ימות. אתה מוריד לו את זה? כן, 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 כן. נו. תזכור. סגרתי. זה מת. מה אתה דפוק? זה היה כבר מת. דרך שנייה. ארנבי האדם שונאים עליהם מפתחות. אתה רואה? אמרתי לך. זה לא הוכיח לנו כלום. דרך שלישית, הם צוחקים בגבינה. משחק אותה קשוח, אה? בוא איתנו. דרך רביעית. מה זה אומר לך? זה פשוט טעות. זאת תרנגולת. לא, אל תעשה את זה. לא. לא משום שום ברירה אחרת. ככה אתה רוצה? לשחק קשוח? אתה לא משאיר לי שום ברירה. לא רציתי שזה יגיע לזה באמת שלא. אחי? זה בכיוון ההוא. בסדר, נשתמש בטלפורטציה. פח.
הוא לא מוכן לדבר! מי לא מוכן לדבר? אי אפשר לחזור, אני בצומת מתפצל לכל הכיוונים. את אמרת אתמול יהיה בסדר, סך הכל אנחנו צעירים. יום חדש פותח תריס לשמש, הדודים על הגגות רוקדים, מתחת לכביסה המתייבשת מישהו כותב שירים כמו והשיר מתנגן, הסרט אילם תעשו לחולם, כמו והשיר מתנגן, הסרט אילם תעשו לחולם. לא מזמן אני הייתי ילד, ואז את אמרת שאת גדולה, חיכיתי לך בתחנה של אגד, כך עברה שנה אחר שנה, האספלט שומע